בגורן בליל לבנה. בגורן בליל לבנה, ריקוד זוגות, שלושה חלקים, כאשר חלק הראשון הוא משחק ובסוף הסיבוב. שימו לב, ימין. רוץ, רוץ, תגף, רוץ, נפרדי, אחת ולבוא, חוזר שני, אחת ולבוא, ימין צורה עבדי, אחת ולבוא, חלק שני, גלה ו... נפרדים, גלה ורחוק בסיבוב, אל בת הזוג. ועכשיו החלק הבא, חלק השלישי, הוא חלק שאנחנו מסתובבים ביחד. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחת ולחוק, אחת לצד שני, שמאל, שמאל, אחת ולחוק, אחת ולחוק, אחת ולחוק. כאשר בסיבוב, בסיום, אנחנו פונים לתחילת הריקוד. בבקשה. הריקוד עם המנגינה, כולכם איתי מצטרפים. שהוא הצעירים הגורם בלילה לבנה אסתר כהח חמודה